בחג סוכות באים לבקר אותנו אורחים. כל יהודי באים לבקר אותו. זה מה שכתוב בזוהר הקדוש, שבעה אושפיזין. ביום הראשון אברהם, ביום השני יצחק, ביום השלישי יעקב. ודאי שצריך להבין מה כוונת הזוהר הקדוש. אומר רבנו אריה הקדוש, שהעניין של האושפיזין זה שהערה מנשמת הצדיקים, השבעה רואים, השבעה אושפיזין שבאים לבקר אותנו, מהירה לנו בתוך הלב. לכן כאשר אנחנו נכנסים לסוכה ומזמינים את האושפיזין, מה שזה פועל, זה פועל שהערה מנשמת אברהם אבינו ביום הראשון מהירה אלינו, וביום השני יצחק ויעקב ומשה ואהרון ויוסף ודוד. אנחנו יכולים לזכות לקבל הערה מנשמתם, ואין מתנה יותר גדולה שהצדיקים הגדולים שהם שורשי נשמות ישראל מהירים לנו בתוך הלב. עוד אומר רבנו אריה הקדוש שזה לא דבר שהולך מאיתנו, אלא זה דבר שמלווה אותנו במשך כל השנה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.